שלום לכולם, היום נדבר על אחד המנהגים המיוחדים שיש בעם ישראל, שמחת החלקה. הילד מגיע לגיל שלוש, יש נוהגים לא לספר את שערותיו עד גיל שלוש. בגיל שלוש עושים מסיבה גדולה בבית, יש נוהגים לעשות את זה אצל רבי שמעון בר יוחאי ומירון, יש נוהגים לעשות את זה אצל שמעון הצדיק בירושלים. ויש נוהגים לעשות את זה אצל קבר שמואל הנביא, גם בירושלים, באזור אמות. מה הטעם של המנהג המיוחד הזה חלקה? מאיפה זה נובע? מה זה משפיע על הילד? וגם את הסדר של החלקה, איך כדאי לעשות? דבר יפה ביותר. תחילה צריך לדעת שהחלקה, המילה חלקה, בנויה על מה שאמר יעקב אבינו לאמו רבקה, ואנוש... ואנוכי איש חלק. הוא דיבר לרבקה, אני נכנס לאבא, אנוכי איש חלק, אחי הוא איש שעיר, ואנוכי איש חלק, חלקה. ומה הטעם של דווקא יעקב? יעקב היה נקרא, ויעקב, ויבוא ביעקב שלם, הוא היה שלם במידות, הוא היה בכיר שבאבות, לכן אנחנו מצפים שהילד יהיה כמו יעקב אבינו, שאמר על עצמו, והנוכי איש חלק, לקחו את המילה חלקה. המנהג הזה, חלקה, מנהג מיוחד במינון. הוא מבוסס בעצם על פסוק בפרשת קדושים. פרשת קדושים שם נאמר, לא תקיפו פאת ראשכם ולא תשחית את פאת זקניך. עניין של הראש קראו לזה הקפה, ועניין של הזקן קראו לזה השחתה. מה זה הפסוק הזה? הפסוק הזה בתוכו יש שבע מצוות לא תעשה. שבע מצוות, עד כדי כך. אז אולי נתייחס תחילה למה שיותר מוכר, לא תשחית את פאת זקניך. בפנים של היהודי יש חמש נקודות. שיש מחלוקת איפה הם נמצאים, אבל בפניו של היהודי, שברגע שהוא מעביר שם תער, חותך את השערות מהשורש, באותו רגע הוא חלילה עובר חמישה לווים. היות שבפניו של היהודי יש חמש נקודות קדושות, ששם לא מעבירים תער. אלא מה הוא עושה? יש מכונת גילוח עם רשתית, הוא לוקח מכונת גילוח כשרה, עם רשתית, הוא יוצא מגולח אותו דבר, יש כאלה קצת עפת שם ככה לריח טוב, יוצא אותו דבר, אבל רק על פי ההלכה. זה בפנים. אבל יש פה עוד שתי מצוות נוספות שהן פחות מוכרות. אומרת התורה, לא תקיפו פאת ראשכם. מה זה פאה? הפאה זה החלק הזה, אם אנחנו לוקחים את הפדחת, פדחת זה המצח, מחצי המצח. מגיעים מכאן, כל החלק הזה עד חצי האוזן, בצורה הזאת, ויורד כאן עד סוף האוזן, או לפחות עד סוף החור שבאוזן, כל הקטע הזה, והקטע הזה צד ימין וצד שמאל, זה נקרא פאה. כמו פאת השדה, זה יוצא ככה בצדדים של האדם בצד. למה לא תקיפו? לפי הפשט של הדברים, אומות העולם היו נוהגים להקיף את הראש שלהם לעבודה זרה. היו מגלחים את הראש בצורת צלחת, והיו שרים רק כמו צלחת למעלה של שיער, וכל הצדדים, הכל מגלחים לחלוטין לעבודה זרה. אמרה התורה, לא תלכו בחוקות הגויים, לא תקיף, תקיף פאת ראשך. מה, מה זה קשור לילד? תכף נבין את המצווה הזאת. אבל תחילה, מה הכוונה לא תקיפו? בפנים אפשר להתגלח עם מכונת גילוח כשרה. אבל את הפאות אי אפשר להוריד עם חולת גלגורך, אלא צריך להשאיר שיער בצורה כזאת שכופפים אותו לעיקרו. זה בדרך כלל, אם זה מכונת תספורת מספר 2 ומעלה, לא בכל המכונות. ככה שנשאר כאן וכאן, ברגע שאדם מוריד ממש לחלוטין, הוא חלילה יכול לעבור על לאו הזה, לא, תקיפ, לא תקיפו פאת ראשכם בצד הזה, ובצד הזה, כאן הוא צריך להשאיר שיער לפחות, שוב, מספר שתיים ברוב המכונות, של התספורת ומעלה. אומר לספר, תשאיר לי פאה כמו שצריך, בעיקר אם זה ספר שמבין בהלכה, כיצד לגלח כראוי. אז איך זה קשור לילד? שימו לב טעם, עיקרי, מדהים, לא יאומן כי יסופר. זה על פי הפשט, על פי הסוד. אומר רבי נפתלי מרובשיץ, אחד מצדיקי והמקובלים של עם ישראל, אומר בצדדים של הפאות, זה הקטע הזה של האדם, אדם עכשיו, מי נקרא חכם? כמה שהאדם יודע יותר ידיעות. כמה שהוא יותר לומד, כמה שיותר ידיעות, כך הוא נקרא חכם. הידיעות כאן במחשבה, איך הם, איך הם... מביעות את ההתנהגות שלו על ידי שהן חודרות ללב. הלב הוא בעצם העיקר של המעשים, היצר הטוב והיצר רע ניצה בלב. הנשמה ניצת בשכל. אדם עכשיו לומד הרבה, לומד הרבה, הנהגות טובות, מידות טובות, נימוסים דרך ארץ, אבל הוא מתנהג בצורה לא יפה בכלל. הוא מתנהג בצורה לא מכובדת. איך יכול להיות? אתה יודע כל כך הרבה דברים, איך אתה מתנהג כך? למה? וידעת היום והשבות האל לבביך. אומר רבי נפתלי מרובשויץ, הירידה מהשכל, מהמחשבה ללב, נעשית על פי הקבלה, על פי פאות הראש. מדהים. זאת אומרת, אומר רבי נפתלי מרובשוויץ, ברגע שאתה חלילה מקיף את פאות הראש, אתה עושה חסימה בין הידיעות שלך במחשבה ללב. זאת אומרת, אף על פי שאדם יודע הרבה, אבל הוא מתנהג לא בצורה כשהוא יודע. זאת אומרת, ההתגלמות של הידיעות שלו לא מגיעה למעשה בהתנהגות שלו. הדבר מדהים. הילד מגיע לגיל שלוש. זה, פה מתחילה הדעת שלו לנסוץ בעולם, לזרוח. מגיל שלוש הוא מקבל את הדעת, אנחנו רוצים, מבקשים. ריבונו של עולם, יהי רצון שכל מה שילמד, דברים טובים, יגיע גם למעשה. הוא לומד מה זה כבד את אביך ואת אמך, וכשאבא מדבר, אז הוא לא נכנס לדבריו. הוא שומע את אימא מדברת, הוא לא מתפרץ לדבריה. הריבונות שלה, מה שהוא לומד, יהי רצון שהדבר יהיה למעשה, שלא תהיה חציצה בין הידיעות ללב. והחציצה הזאת נעשית כשאדם מקיף חלילה את פאות הראש. כך אומר רבי נפתלי מרובשויץ. לכן בגיל שלוש אתה עושה סעודה גדולה, מסיבה גדולה, יהי רצון שלא יהיה שום חציצה בין הידיעות למחשבה שלו, ויהי רצון שיהיה כמו יעקור אבינו, שישלם. היכן עושים למעשה את מצוות החלקה, המנהג המיוחד הזה? חילה צריך לדעת שרבי חיים ויטל כתב בשער הכוונות שהארי הקדוש לקח את הבן שלו למירון ושם עשה לו את מצוות החלקה והיה שם שמחה גדולה. והיה שם שירים ושמחה, ומאוד חשוב גם כן, שכשההורים הולכים לאיזה מקום לעשות חלקי במקום אחר, יעשו איזה שולחן וייתנו גם לרבים לאכול ולטעום מהמטעמים שלהם. יש לזה עניין ויום שמחת הבן. לא חייבים לצאת למקום, אפשר גם לעשות את זה בבית. וזה גם לא חובה, זה רק הנהגה טובה שעושים ושמחת החלקי, אבל כדאי ומומלץ. מה הנוהג לעשות את זה אצל קבר שמעון הצדיק? יסוד הדברים, חז"ל מספרים במסכת נדרים, שיום אחד, ראה שמעון הצדיק איזה נער יפה תואר. הוא מעולם לא אכל קורבן של נזיר שנטמע. מעולם לא אכל, זה נקרא קורבן אשם של נזיר שנטמע. מעולם. אבל רק פעם אחת אכל של הנער הזה. הנער הזה היה נזיר, מה היה? שאל אותו, בני, מה ראית לספר את שערותיך? היות שהוא ראה שהיה לו שערות יפות, טלטלים מיוחדים כאלה, מה ראית? אמר לו רבי, אני רואה צאן של אבא שלי. יום אחד הלכתי ליד האגם, וראיתי את הבבואה שלי, את השיקוף של איך שאני נראה במים. וראיתי שאני, הוא כאילו, היה יפה תואר, פתאום פחז עליי יצרי, חשבתי מחשבות לעשות איסורים, חטאים, עבירות, אמרתי לעצמי, תקשיב טוב, אתה תדע לך שאתה לא תחטא. ובאותו רגע גזרתי על עצמי, שאני אגלח את שערותיי לשמיים. איך עושים את זה? גזרתי על עצמי להיות נזיר. נזיר, בדרך כלל יש שלוש, שלושה עניינים, שלוש, שלושה דברים שצריך איסור בזה. לא לשתות יין, לא להיטמע למתים ולא לספר את שערותיו. מסיים את הנזירות, סתם נזירות שלושים יום, עושה תספורת, מגלח את השערות. אז באותה עת גזרתי על עצמי, אני אהיה נזיר ואני אהיה חייב לגלח את השערות, כדי שאני לא אתפתה לחטאים. באותה עת אמר שמעון הנזיר, שמעון הצדיק, אמר יהי רצון שירבו נזירים כמותך בישראל. וכל כך שמח בו והיה מוכן לאכול את הקורבן שלו. לכן מפה היסוד ששמעון הצדיק מאוד כיבד את העניין של תגלחת של מצווה, לכן נוהגים לעשות את זה בקבר שמעון הצדיק. טעם נוסף, איפה עושים את זה? במירון, אצל רבי שמעון בר יוחאי. מה הטעם? חז"ל מספרים במדרש דבר יפה מאוד. יום אחד רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה גר בצידון. היו שם זוג. שכבר אש, עשר שנים נשואים, ועדיין לא זכוי לילדים. באו אצל רבי שמעון בר יוחאי, אמר הבעל שהוא רוצה לגרש את אשתו, שכבר עשר שנים הם נשואים ולא זכוי לילדים. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, כשם שנכנסתם לברית הנשואים בסעודת מצווה, כך תיפרדו בסעודת מצווה. אמר בסדר, הבעל הזה היה עשיר, היה, עשה סעודת מלכים, באותו לילה אשתו השקטה אותו הרבה יין. אז הוא, כמו שאומרים, תפס ראש טוב, ואמר לה ביתי, כך הוא קרא לה, ביתי, כל חפץ טוב שיש לך פה בבית, אני מרשה לך לקחת לבית אביך. הוא נרדם, מה היא עשתה? היא סימנה לעבדים לקחת את המיטה שלו לבית אביה. שלוש בבוקר הוא מתעורר, איפה אני נמצא? את מי הוא רואה מולו? את אשתו. איפה אני נמצא? אמרה לו, אשתו, בעלי אתה נמצא בבית אבא שלי, מה אני עושה כאן? וכי אתה לא אמרת לי, כל חפץ... טוב שיש לי, לי בבית, את יכולה לקחת? אמר לה, כן. אמרה לו, תדע לך בעלי, אין לי חפץ טוב כמוך בעולם. רק, רק, זה החפץ, אותך לקחתי. החלטתי לקחת אותך. הוא כל כך התרגש. למחרת הגיעו אצל רבי שמעון בר יוחאי, הם סיפרו לו את זה, הוא גם התרגש, ואז התפלל עליהם, שזכות הסעודה הזאת שנפרדו, כך יזכו לילדים. תוך זמן קצר זכו לילדים. מפה למדו שרבי שמעון בר יוחאי החשיב מאוד את העניין של סעודה של מצווה, לכן נוהגים לעשות סעודת מצווה של חלקה אצל רבי שמעון בר יוחאי. למה? רבי שמעון כוחו חזק בשמיים, ויש שם ישועות רבות. המקום השלישי שנוהגים לעשות את החלקה, איפה זה? קבר שמואל הנביא. הדבר שם מעניין, חנה אמו של שמואל הנביא, 19 וחצי שנים לא היו לה ילדים. ידוע שהיא הייתה נשואה לאלקנה, כמו שמובא בספר שמואל א' בפרק ב', בפרק א' גם. לא היו לה ילדים, שנים, 19 וחצי שנים. והייתה באותה עת בת קול שמתפוצצת, כדבר חז"ל, במשך 40 שנה. ומה הייתה אומרת אותה בת קול? עתיד צדיק אחד להיוולד ושמואל שמו. עתיד צדיק אחד להיוולד ושמואל שמו. אז כל אם שהייתה מתייעצת עם בעלה, איך לקרוא לילד? אז היינו אומרים, ישר שמואל, למה? כל האימהות רצו ששמואל זה יבוא מהם. אבל היה גודל קצת, ראו זה לא בדיוק שמואל המיוחל. דרך אגב, כשבוחרים שם לילד, יש מין רוח נבואה להורים, אבל צריך לדעת שיש שם מאוד מאוד משפיעים. לדוגמה, כשקוראים לילד אברהם, שכאלה קוראים לעצמם אבי, מקצרים, וחבל, למה כוח של המילה אברהם זה כוח של חסד ונתינה. זה נותנים תכונה לילד הזה, שיהיה לו נתינה וחסד. ואז זה הדרך. אז באותה עת כל האימהות היו בוחרות שמואל. כולם רצו את שמואל. אבל באותו יום שזכתה חנה לשמואל הנביא, שבירך אותה אלי הכהן, לכי לבתך והשם ייתן את שם לתך, שם שליה, אשר שאלת מאמו, היא זכתה לילד בחודש השביעי היא מביאה אותו, היא קראה לו שמואל, אבל היא לא קראה לו מכוח הסגולה. איזה סגולה שהייתה בת כל מתפוצצת עתיד צדיק, אלא שמואל, והיא פירשה, שמואל, כי מהשם שעל טיב. שאמרה, ריבונו לא של עולם, אני רוצה איש באנשים, שיהיה עבד שלך ששקול כמשה ואהרון, ואני נודרת שיהיה נזיר שלך כל ימיו. ומגיל שנתיים היא שמה אותו בבית השם אצל עלי. היא קיימה את הנדר שלה, חי עד גיל 52, שמואל הנביא, והיא קיימה. אז למה דווקא חנה, היות שחנה לא בחרה בשם בגלל הסגולה? אלא כי, כי מהשם שאלתיו, בגלל התכונה הפנימית, אני רוצה בן, שימי, מן השם שאלתיו, כמו שביקשתי, שיהיה עבד השם אמיתי. לכן נוהגים בקרב שמואל, לעשות את החלקי, שמצפים שהילד הזה יהיה גם ילד כמו שמואל הנביא, שיהיה שקול כמשה ואהרון. לא שהיה גדול כמשה ואהרון, אבל משה זה מידת האמת, אהרון מידת השלום. שתי המידות היו כנוסות יחד אצל שמואל, הנביא, אצל שמואל הנביא. מה הנוהג... לעשות. עכשיו אבא ואימא רוצים עכשיו לעשות שמחת החלקה. אז שוב, לא חייבים לקחת אותם לא אצל קבר שמואל ולא במירון ולא אצל שמעון הצדיק. זה מעלה, אבל לא חייב שלעשות בבית איזה סעודה קטנה. טוב להזמין איזה רב או צדיק שנמצא בעיר, שיחתוך קצת את השערות בתגלחת הראשונה, לוקחים מספריים, לוקחים קצת את השערות. מאיפה כדאי לחתוך? כדאי לחתוך במקום של, מקום הנחת התפילין, כאן, ואם הילד בוכה מאוד, אז מהצד השני, מאחור, איפה שהקשר של התפילין בצד האחרון, זה גם מקום קדוש, גם שם לחתוך קצת, אם הוא בוכה הרבה, או מכאן או מכאן. לפני שחותכים, טוב לומר, מזמור ח' בספר תהילים. מזמור ח', מזמור השמיני בספר תהילים, לפני החיתוך, ואז כל אחד מבני המשפחה מכבדים אותו לחתוך קצת, ו... אחר שחותכים, שמים את הידיים שלו, שמים יד על יד כל בני המשפחה, יש לזה השפעה גדולה מאוד. את היד הימנית כולם שמים, אחד, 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 רק לא ללחוץ על הראש של הילד, ילד בן שלוש עדיין, אבל ככה שמים, ואומרים לו ברכת כהנים כולם ביחד. יברכך אדוני וישמרך, ככה אומרים לו ברכת כהנים, למה? בברכת כהנים יש 60 אותיות, 15 תיבות, שכל הברכות בעולם נמצאות שם. זה דבר גדול מאוד ברכת כהנים. לדוגמה, עכשיו אדם מגיע לבית הכנסת, על פי ספר חרדים, רבי אלעזר אל... אל אסקרי, ספר חרדים לפני כ-500 שנה, אומר, לא רק הכהן מקבל עכשיו שלוש מצוות מהתורה כנגד כל פסוק, אלא גם המתברך. כשעומד מול הכהן ומתעטף בטלית, למשל ביום שבת, הוא מקבל עכשיו ברכת כהנים, הכהן מברך אותו באותה עת. אז באותה עת גם המדברך מקבל שלוש מצוות מהתורה, כך אומר ספר חרדים, מדהים. מה אדם צריך לכוון שהוא מקבל ברכת כהנים? מה הוא צריך לחשוב באותה רגע? הוא שומע עכשיו ברכת כהנים, דבר אחד צריך לכוון, להתברך. עכשיו הוא מקבל ברכה מהקדוש ברוך הוא דרך הכהן שעובר. להתברך, זה הכל. אז שמים את היד, מברכים אותו ברכת כהנים. לאחר מכן, סיימו את ברכת כהנים, כולם אומרים ביחד, מזמור קנ', בספר, המזמור האחרון, הללויה, הללויה, אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו, אומרים את המזמור הזה, כולם ביחד. והנוהג, אומר האדמו"ר מללוב, לקחת את הילד ולהרכיב אותו על הכתפיים ולרקוד איתו עם מוזיקה, עם שמחה. פעם אז היה קריא שיר, היום יש גם מוזיקה, עושים לו שמחה גדולה ורוקדים איתו, והוא מביא הרבה כיבוד, דברים טובים, דברים נעימים, וכולם שמחים, והשמחה הזאת משפיעה עליו הרבה. אחד הדברים שהנוהג הוא גם לעשות, זה לקחת את המילה אמת, לרשום אותה, את, את המילה אמת, קצת המילות שיהיו נפרדות אחת מהשנייה, א', מ', ת', ולשים עליהם דבש. ולתת לילד ללקק את המילים האלה, אמת. למה? שמצפים שהאמת תהיה חדורה בו. אם הוא ישמור על מידת האמת, החיים שלו יהיו יציבים וטובים למשך כל החיים. למה חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, ואדם שתופס חזק במידת האמת, זה נקודת האמת, ככה בגיל שלוש, זה גירסא דיינקותא לכל החיים, אז לוקחים את המילה א', מ', ת', למשל האימה לוקחת איזה בריסטול, שא', מ', ת', שמה קצת דבש על האותיות, נותנת לו ללקט את המילה האמת, ככה שהדבר הזה יחדור אליו מאוד מאוד. השמחה, שמחת החלק היא שמחה יקרה מאוד, רואים שיש לזה טעמים, גם על פי הסוד, גם לפי העניינים הגדולים הללו, וזה דבר גדול מאוד. אנחנו ברשותכם נסיים בסגולה נפלאה ביותר כדי לזכות לילדים טובים. אנחנו מדברים על חלקי, לילדים טובים. בברכות השחר וברכות התורה, שגם איש וגם אישה זוכים לברך כל יום, יש שם, ברכות התורה יש שם, ונהיה אנחנו וצאצאינו, במילים, ונהיה אנחנו וצאצאינו. גם האבא וגם האימא עוצרים באותה עת. אומר החזון איש, עכשיו במילה צאצאנו, תעצור רגע, ותעביר את השמות של הבנים והבנות במחשבה. אברהם יצחק יעקב, משה אהרן, דוד ושלמה, שרה רבקה, את כל הבנים במחשבה תעביר, כולנו ידי שמך ולומדי תורתך לשמה, אומר המשנה ברורה, והחזון איש, תכוון שיהיו תלמידי חכמים בעלי מידות טובות. למה אם הילדים יהיו בעלי מידות טובות? הכל נבנה על כך, כשיש מידות טובות לאדם, אז הבניין יכול לעמוד, זה יסודות טוב, טובים, הכל על העניין של המידות הטובות. אז במילה, ונהיה, אנחנו מצאצאינו עוצרים, מעבירים את השמות של הבנים והבנות במחשבה, כולנו יודעי שמיך ולומדי בתורתך לשמה, שאלה כולנו בשורות טובות וכל טוב.